45,000 פלסטינים, והיא ממשיכה לסכן בכל יום את 100 חטופים שעדיין בעזה, ואת כל העזתים כמובן. ולא חסרים אנשי ביטחון וצבא שכבר אמרו שהמטרות הצבאיות מוצו, ושאת המלחמה היה אפשר וצריך לסיים מזמן. ולכן בנקודת הזמן הזו אני חושב שלא צריך אפילו אומץ כדי להסתכל על המציאות ולהגיד שאנחנו כבר הרבה זמן מנהלים מלחמה למטרות לא ראויות. הרמטכ"ל לשעבר, חבר הכנסת גדי איזנקוט, אמר שיש למלחמה מטרות גלויות, אותן מטרות שהוצבו בראשית המלחמה, מטרות צודקות אולי אפשר לומר, ומטרות סמויות. אלו הן ביסוס משטר צבאי והקמת התנחלויות ברצועת עזה. אני חושב שחמור להגיד, שהמצב חמור עוד יותר, כי המטרות הגלויות הן המשניות, והמטרות הסמויות הן הפכו לעיקריות והראשיות. אז מטרת הדיון שלנו היום הוא להבין את המטרות האמיתיות של המלחמה, ובעיקר לנסות לראות שאם אנחנו מבינים את המטרות, מה אנחנו עושים, מה התפקיד שלנו, מה התפקיד של הדוברים השונים, מה התפקיד שלנו בתור תנועת שלום עכשיו והציבור, לעשות בנקודת הזמן הזו. יהיו איתנו היום אנשים מאוד מאוד מרשימים ומאוד אמיצים, שנמצאים בחזית העשייה ובחזית הציבורית. הם עומדים באומץ עם האמת שלהם, ומנסים כל אחד ואחת בדרכה להשפיע ולנווט את המציאות, את החברה ואת הפוליטיקה, כדי לסיים את המלחמה, להשיב את החטופים ואת ישראל לנורמליות. הערב יהיו איתנו חברי הכנסת נעמה לזימי והרב גלעד קריב, שנמצא איתנו כבר עכשיו, חוקר הדתות, את דוקטור תומר פרסיקו, את מי שהיה בעבר דיפלומט מאוד בכיר וסגן ראש המל"ל ערן עציון, וכן חוקרת ההתנחלויות, אשת שלום עכשיו, חגית עופרן. דבר אחרון, אני רק רוצה להודות לצוות שלום עכשיו, ובמיוחד לסמנכ"ל שלנו יניב שפרם, שעבדו על הוובינר הזה. אנחנו כבר בעידן שאנחנו הרבה זמן בזומים ווובינרים, אבל דווקא אנחנו בשלום עכשיו לא עשינו כזה הרבה זמן, אז אם יהיו תקלות טכניות וכאלו, אני מתנצל מראש וננסה לפתור אותם, זה חדש לנו, לא עשינו את זה הרבה זמן, אז אני מכם מסליחה מראש, אבל אני מקווה שלא היו כאלו, ושנוכל להיות בדיון ענייני ומעניין כפי שנראה לנו. אני גם אגיד שמי שלא ראה, לקראת סוף שבוע שעבר, אנחנו גייסנו מהציבור מימון המונים ותלינו שלט ענק בירושלים, בכניסה לעיר, אי אפשר לא לראות את זה, עליו כתוב לא נמות עבור התנחלות, כי אם זו המטרה, אז היא בהחלט מטרה לא לגיטימית, ולא בגללה היו 200% גיוס ב7 באוקטובר. אז נתחיל עם חבר הכנסת גלעד קריב שאיתנו בכנסת, עובד, כמו שכולנו רואים אותו, וזאת הזדמנות גם להודות לגלעד על העשייה המרובה ובכל החזיתות, אי אפשר שלא להתרשם ולראות את גלעד. ואני רוצה, חבר הכנסת גלעד, להתחיל איתך במשהו קל, אבל במשהו שנראה לי חשוב, וזה תציב לנו רגע את האלטרנטיבה לכל מה שקורה היום. מה היה יכול להיות לו אתה היית היום מרכיב את ממשלת חלומותיך, איפה מדינת ישראל הייתה היום מבחינה מדינית וביטחונית, ומה בעצם האפשרויות שלנו לאור השיקוף מראה של מה שאנחנו רואים עם המלחמה הזאת שנראית שלא נגמרת. טוב, אז ערב טוב לכולם, תודה ליאור, לך ולכל הצוות של שלום עכשיו על ההזמנה להשתתף במפגש הזה. תודה גם לחבריי לפאנל. לא יודע למה הגדרת את השאלה הזאת כקלה, ואני מציע שניסוג מן המחשבה שבמציאות המאוד מאוד מורכבת שאנחנו נמצאים בה, ישנם פתרונות קלים. אני חושב שגם הכנות שלנו מול הקהל הישראלי בכלל ולמול הקהלים של מחנה השלום, של המחנה הליברלי, מחייבים אותנו לומר באומץ, אין פתרונות קלים. גם ממשלות נתניהו לדורותיהן, וגם צריך לומר באומץ, הפרטנרים הפוטנציאליים שלנו וגם האויבים שלנו סיבכו מאוד את המצב, ומה שאולי היה קל להשגה ולביצוע לפני 20 ו-30 שנים, היום הוא יותר מורכב, וצריך להודות בזה באומץ. עכשיו, היינו יכולים לבצע תרגיל אינטלקטואלי, מה היה קורה
אם אנחנו היינו מנהלים את האירוע הזה מתחילתו. אבל אין לנו ברירה אלא גם להבין את נקודת הזמן הנוכחית, ובעיקר להתעסק מה היינו עושים עכשיו אם היינו מקבלים את המושכות לידינו. וכאן אני רוצה לבוא ולומר שהחובה המקודשת שלנו להשיב את כל 100 החטופים הביתה במהרה, מחייבת אותנו בעצם להכיר בעובדה שצריך לסיים את המערכה בעזה. צריך לסיים אותה מעוד טעמים, גם חוסר התוחלת של המהלכים הצבאיים וגם האסון ההומניטרי שקיים בעזה בממדים חסרי תקדים, אבל בראש ובראשונה זה החובה שלנו להחזיר את החטופים, והחזרת החטופים כולם מחייבת בסופו של דבר את סיום המלחמה. אם מדינת ישראל הייתה מונהגת על ידי ממשלה אחראית, הממשלה הזו מיד אחרי השבעה באוקטובר הייתה מתחילה להתארגן למציאות אלטרנטיבית ברצועת עזה. הצבא פגע בצורה דרמטית ביכולות הצבאיות של החמאס, אבל החמאס ממשיך לשלוט כיום ברמה האזרחית, לא בכל השטח, אבל בוודאי בקרב למעלה משני מיליון פלסטינים שמרוכזים היום מדרום לציר נצרים, וממשלת ישראל בזבזה 15 חודשים בלא לעשות דבר על מנת לייסד מציאות אלטרנטיבית או אלטרנטיבה שלטונית לחמאס, והסירוב הזה נשען בראש ובראשונה גם על הסירוב העיקש של נתניהו לבוא בדין ודברים בעשור האחרון עם הרשות הפלסטינית, פעם נוספת העדפת הדיאלוג או העימות עם החמאס על פני הדיאלוג הקונסטרוקטיבי עם הרשות הפלסטינית, וגם מהטעמים הפוליטיים שחצי מהממשלה שלו וחצי מהקואליציה שלו אוחזים בחזון של ממשל צבאי בעזה וחידוש ההתיישבות. אם אנחנו היינו היום מובילים את המערכה, אז אנחנו היינו חותרים לעסקת חטופים כוללת, שהמשמעות שלה היא הפסקת הלחימה ולמעשה יציאה של כוחות צה"ל מעזה. אנחנו היינו מנצלים את השלב הראשון של העסקה על מנת במהירות להשלים את מה שלא נעשה כאן ב15 החודשים, לבנות קונסטלציה אזורית לנוכחות שלטונית בתוך עזה, מכיוון ואנחנו היינו מצליחים לעשות את זה מכיוון שהתנאי של השותפים הפוטנציאליים באזור הוא מעורבות של הרשות הפלסטינית, ואנחנו היינו מכניסים לתוך ההסדר הזה את הרשות הפלסטינית. צריך לומר שבמצבה הנוכחי של הרשות הפלסטינית, ובעוצמת העוינות שעדיין קיימת בין החמאס לבין הרשות הפלסטינית, זה לא מהלך פשוט, וזה לא מהלך קל, אבל זה המהלך היחיד שיכול לייצר אלטרנטיבה, ואנחנו היינו מצליחים לגבש את אותה קואליציה אזורית, שגם הייתה משקיעה ממון ומאמצים בשיקום עזה, אבל גם לפחות בחלקה הייתה מוכנה להציב כוחות תחת מטריה בינלאומית ברצועת עזה, עוד פעם, בכפוף לתנאי של מעורבות הרשות הפלסטינית בהסדר, והצבעה על אופק מדיני כללי בהקשר של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. הדבר השני שאנחנו היינו עושים, זה אנחנו היינו פועלים הפוך לחלוטין מהממשלה הנוכחית שמנסה להביא לקריסה של הרשות הפלסטינית. הציבור הישראלי לא מבין לעומק את המהלכים של ממשלת נתניהו, בהקשר הזה בעיקר של ממשלת סמוטריץ'. השוטרים הפלסטינים, כמו יתר עובדי הציבור ברשות, מקבלים כבר קרוב ל10 חודשים בין 50 ל-60% ממשכורתם. מדינת ישראל כרגע יושבת או מקפיאה למעלה מ3 מיליארד ש"ח מכספי הרשות הפלסטינית. אנחנו נמצאים בעידן שהתקבולים שישראל מעבירה מכוח הסכמי פריז לרשות הפלסטינית עומדים על 65% מהתקציב השנתי של הרשות. ולכן ברור שישראל באמצעות השלטר הכספי, לא צריך יותר מזה, יכולה להביא לקריסת הרשות, וכרגע המדיניות הרשמית של ממשלת נתניהו סמוטריץ' היא להותיר את הרשות הפלסטינית כחי מת. אז אנחנו היינו עושים בדיוק ההפך.
היינו נכנסים לתהליך עם הרשות הפלסטינית שהמטרה היא לחזק את הרשות. הרשות היא פרטנר מאוד בעייתי, לא צריך להסתיר את זה, אבל היא לאין שיעור הפרטנר העדיף למול האופציות האחרות. היינו נכנסים למהלך עם הרשות הפלסטינית קודם כל על מנת לייצב אותה, תוך הצבת הדרישות שלנו. היינו נכנסים לתהליך של בין שנתיים לשלוש לשדרוג ההסכמים הקיימים. אני מזכיר לכולם, אני כבר ראיתי את השאלה הבאה שאתה שואל אותי, אוסלו לא נכשל, אוסלו תוכנן ל5 שנים, זה כמו לפתוח את המקרר, להוציא קוטג' שהוא פג תוקף כבר שנה, לפתוח, לומר זה מסריח, תנובה פישלה. לא, כשאתה משאיר קוטג' שפג תוקפו במקרר, אז לא היצרן אשם. אוסלו לא נכשל, אלא תוקפו פג, ולכן אנחנו צריכים כצעד בונה אמון למול הרשות הפלסטינית, וגם על מנת לייצב אותה. להתחיל בצעדי, אני לא אוהב את הכינוי צעדי ביניים, אני חושב שמדובר במהלכים בוני אמון, של מהלכים אמיתיים לייצוב, חיזוק הרשות הפלסטינית והתנעת המשא ומתן. הצעדים האלה ידועים. אחד מהם למשל זה המשך הפעימות והעברת שטחים משטח C לשטח A ו-B, כי דרך אגב אפשר לעשות פעימות מאוד משמעותיות בלי פינוי של מאחז לא חוקי אחד. תעזבו התנחלות מבוססת ומוכרת, ובצד חבילת הצעדים האלה שהם צעדי הביניים, בטווח של הייתי אומר בין 18 חודשים לשנתיים, להתחיל משא ומתן על פתרון קבע להסדר הישראלי פלסטיני, שיעשה במסגרת של מהלך אזורי רחב בגיבוי של הקהילה הבינלאומית. זאת צריכה להיות תפיסת העולם שאנחנו מציגים כרגע כאלטרנטיבה לחזון הסיפוח ויצירת מדינה דו-לאומית מדממת שממשלת נתניהו וסמוטריץ' מובילים. תודה גלעד, והאמת שאני לא חושב שאנחנו שומעים מספיק את האלטרנטיבה, בטח לא מהאופוזיציה, כלומר בטח לא מהממשלה והקואליציה, אבל גם לא מהאופוזיציה, לצערנו שאנחנו בעצם נמצאים פה במלחמה שאין לה אופוזיציה שבעצם מציבה אלטרנטיבה לאנשי הממשלה הזו, ולכן אני רוצה כן לשאול אותך קצת על האופוזיציה, בתוך האופוזיציה שאתה נמצא שם, ולראות, אולי באמת אנחנו, אתה יודע, אנחנו מיעוט בנושא הזה, אין לנו רוב, הציבור רוצה את מה שהקואליציה משדרת לו, האופוזיציה פרווה, ואנחנו נכשלים. אז מה לדעתך צריך לעשות כדי שלא ניכשל, ושנצליח, ושכן, אתה יודע, היו לנו את רבין, היה לנו את הסכמי אוסלו, היה את הסכמי השלום עם ירדן ומצרים שמחזיקים עד היום, אבל מאז, מה אנחנו צריכים לעשות? טוב, אז תראו, קודם כל אני רגע רוצה אה, קצת לכפור בתודעת הכישלון הקולקטיבית שלנו. זה שלא הצלחנו לממש את הרצון שלנו להגיע בשנות ה-90, בראשית שנות ה-2000, לפתרון מלא של הסכסוך, זה נכון. לצערנו כשלנו בהשגת היעדים הללו, אבל בצד הכישלון הזה ישנם גם לא מעט דברים שצריך להאחז בהם, ולא על מנת למנוע את חשבון הנפש שלנו ואת חישוב המסלול מחדש, אלא כדי לא להגיע לכדי ייאוש. ולמה אני מתכוון? קודם כל, אני בצד הסכמי השלום עם מצרים וירדן, וכמובן התהליך למול הפלסטינים לא מתעלם, לא מההתנתקות. קשה לנו כרגע לדבר על ההתנתקות לאור האסון של ה7 באוקטובר, ואנחנו היינו שייכים לאותו צד שאומנם תמך בהתנתקות, אבל גם התריע מפני המהלך החד צדדי, שגם הוא, בדיוק כמו מדיניות נתניהו, הפך את הרשות לשחקן לא רלוונטי, ואז מתפלאים למה אנשי החמאס השליחו את אנשי הפתח מהגג כשאנחנו עומדים מהצד. אבל צריך לדבר גם על הסיפור של ההתנתקות, שהראה שציבור ישראלי גדול מוכן לקבל את העיקרון של פינוי התנחלויות, וגם אחד הדברים שאנחנו צריכים לעמוד עליהם, שיש קשר הדוק בין הסכמי אברהם לבין המציאות בינינו לבין הפלסטינים. מישהו חושב שהיינו יכולים להגיע להסכמי אברהם ללא הסכמי אוסלו, ללא מציאות שבה יש רשות פלסטינית, כשישראל חיה בממשל צבאי דה פקטו מלא על מיליוני הפלסטינים בגדה? אז גם זה
צריך לצרף לרשימת בעצם ההישגים של אותו מחנה, שבא ואמר בסופו של דבר הסכסוך הישראלי-פלסטיני צריך להיפטר בדרכי שלום, וגם, אני רוצה לומר, גם עכשיו, בסופו של דבר, למרות הדומיננטיות הפוליטית של נתניהו ושל מחנה הימין, כשבודקים לעומק את הסקרים, רואים שהם לא הצליחו להתנחל בלבבות. וחברים טובים שלנו, כדוגמת דוקטור שאול אריאלי במחקרים שלו, גם מעידים על עוצמת הכישלון הדמוגרפי, שבסופו של דבר, למעט הריבוי הטבעי והגירה של חרדים להתנחלויות, יש אפילו שנים של הגירה שלילית. אז אני רוצה רגע לומר, גם הניתוח שלנו את המצב, מה הדברים שאיתם אנחנו יכולים לעבוד בקרב התודעתי, גם כאן. בואו לא נהיה חסרי הפיצ'ר של חשבון נפש, אבל גם לא נהיה אלה שמצטנפים בפינה ובוכים על ההפסד ההיסטורי. עכשיו לגבי נושא האופוזיציה, תראו, פה צריך לומר דברים מאוד ברורים ומאוד תקיפים. ההישג הפוליטי הגדול ביותר של נתניהו הוא מפלגות המרכז. ההישג הפוליטי הגדול ביותר של נתניהו הוא מסע הדה-לגיטימציה הטוטלי למחנה השלום הישראלי ולשמאל הישראלי, בדגש כמובן על השמאל דובר העברית, לשם כוונו מאמצי הדה-לגיטימציה. הוא עשה במקביל גם דה-לגיטימציה מוחלטת לאזרחי ישראל הערבים. אבל בהקשר הפוליטי שאנחנו מדברים עליו, נתניהו במשך 30 שנה שקד על הפרויקט שבו לוקחים אנשים שיש להם עמדות מדיניות של שמאל, שמאל מתון, שמאל יותר ברור, אבל עמדות בסיסיות של שמאל, והביא אותם להצביע למפלגות מרכז, שבתמורה העניקו לו פיגומים לממשלות שלו. וכאן בצד הביקורת המאוד מאוד עיקשת שלנו, נגד נתניהו ונגד הימין הלאומני, אי אפשר בנושא המדיני, פשוט אי אפשר שלא להטיח ביקורת מאוד מאוד קשה בפרויקט המרכזי של מפלגות המרכז לסוגיהן, שהוא הפיכת הסוגיה הפלסטינית לרסיס בישבן. בסדר? בנט היטיב לתאר את הפרויקט שמשותף לא רק לבנט, ולכן בעניין המדיני, להבדיל כדרך אגב מעניינים אחרים, בסדר? להבדיל מהקרב על הדמוקרטיה, שבו אפשר לדבר על טמפרמנט פוליטי, שמבדיל אולי את המפלגה שאני שייך אליה מחלק ממפלגות המרכז, אבל אין מחלוקת עקרונית לגבי המסוכנות של המהפכה המשטרית בינינו לבין המחנה הממלכתי. בנושא המדיני צריך לעמוד על כך שזה לא הבדל של טמפרמנט פוליטי, מי יותר עומד מול המכתזיות ומי רק מדבר בכנסת. כאן יש מחלוקת דרמטית בינינו לבין מובילי מפלגות המרכז, שגם אחרי 7 באוקטובר חיים עם דוקטרינת הרסיס בישבן. זו הדוקטרינה, עדיין. ולכן מחנה השלום הישראלי צריך להבין שבנושא המדיני, הרבה מאוד ישראלים שמבינים שצריך להציב אלטרנטיבה למדיניות הסיפוח, חונים פוליטית במפלגות שלא מוכנות לומר שום דבר, ובטח לא לעשות שום דבר בהקשר הזה, ולכן אחת משתיים, או שהביקורת הציבורית שלנו, הנוקבת, תביא את אותן מפלגות מרכז כן לומר משהו, בסדר? ואני חושב שחלק ממפלגות המרכז, ככל שאנחנו נגביר את הביקורת שלנו, לא על למה אתם לא נמצאים בשתיים בלילה במליאה, גם זה חשוב, אבל בעיקר למה אתם שותקים בעניין הישראלי-פלסטיני ובעניין הסכסוך. ככל שאנחנו נגביר את הביקורת שלנו, בכל האמצעים שעומדים לרשותנו, אז יקרה אחת משתיים, חלק מאותן מפלגות תתחלנה לדבר בנושא, ותתחלנה לאפשר לחברי הכנסת שלהם להיפגש עם מנהיגים פלסטינים, כי כרגע יש איסור בחלק גדול ממפלגות המרכז, אפילו על הצעד הזה, של ללכת ולשבת עם מנהיגים פלסטינים פרגמטיים ומתונים, או שציבור שלנו יפסיק את מקסם השווא הזה של להצביע למפלגות שלא משקפות את העמדות. אחת משתיים, אבל כך או כך, נרוויח בקימום המחנה הפוליטי שמדבר על הפתרון המדיני. גלעד, תודה רבה. אני בטוח ומשוכנע שהצופים הרבים ששומעים אותך עכשיו רוצים שאתה תמשיך לדבר, אבל יש לנו את הקולגה שלך איתנו,
וגם נכון. אני לא אמרתי את הפורמט של הדיון היום, שאנחנו בעצם, יש דובר ודוברת, כל אחד בין 10 דקות לרבע שעה בלבד, אז למרות שהיינו רוצים להמשיך ולשמוע אותך, הנקודה האחרונה שלך בעיניי היא סופר חשובה, על המרכז הפוליטי, ושהוא בעצם משתף פעולה עם הימין, בטח בנושא האקוטי והחשוב ביותר שלנו, בטח ובטח מאז 7 באוקטובר, אבל אנחנו צריכים לסיים איתך עכשיו על מנת לאפשר קיבלתם את לך. הטובה שבאמיתות שלי, אז אין לי, אני בשמחה מעביר לה את המקל במרוץ השליחים של הערב הזה. רק כבר תודה להגיד רבה. שלא שמעתי את כל הדברים שגלעד אמר, אבל אני מסכימה עם כל מילה. כנ"ל, זו הדדי. הגישה. כן. תודה גלעד, ושלום רב לחברת הכנסת נעמה לזימי, שכמו עם שלום. גלעד, צריך להגיד שבאמת מעוררת המון השראה. אני חושב שכל מי שרואה אותך, גם בהפגנות וגם בכנסת, מובילה מאבק אמיץ ונחוש, ואומרת דברים שפשוט אחרים לא אומרים, וכן מייצגים ציבור שמזדהה מאוד, ואת הקול שלו, אז תודה רבה על כל העשייה שאת עושה, ממש מרגש לראות אותך, אבל באנו תספר להם לדבר. שעבדנו יחד, ובגלל זה אתה אתה מחמיא ככה. לא זאת הסיבה, אבל אכן גם גאווה אצלנו בשלום עכשיו שאת בעצם הובלת את אחד הקורסים החשובים שעשינו, אבל לא בגלל זה באנו, כי הציבור שמאזין לנו עכשיו רוצה לשמוע אותך על המציאות ולדבר גם על הסכנות שאת רואה, כלומר ההפיכה המשטרית חזרה, היא לא יודע אם היא עזבה אותנו אי פעם, אבל היא בטח חזרה בגדול, ובטח ובטח הסיבה להתכנסות הערב היא הסכנה מהתנחלויות בעזה ומסיפוח הגדה המערבית, אנחנו רואים את זה, ואת התקווה שיש אצל הימין לדברים האלו. אז רצינו לשאול אותך גם על ההשלכות הקשות שאת רואה, ואת הדחיפות של הדבר הזה, וקצת שתדברי איתנו על הסכנות האלו, ואחרי זה אולי אם תראי לנו גם את האלטרנטיבה. מה הרווחים שיכולים להיות לנו מדברים, מדרך אחרת, מהסדר מדיני וכולי. בהחלט. אז טוב, בעצם הממשלה, בטח בתקופה האחרונה, ממש חושפת באופן מאוד מאוד סדור וגלוי מה הכוונות שלה לגבי הפלסטינים, כיבוש השטחים והתנחלויות. זה נכון גם לגבי עזה, זה נכון גם לגבי הגדה, כשכמובן בעזה זה כרוך בהישארות במצב המלחמה, ואני גם רוצה להגיד שזה כרוך גם בהפקרת חטופים והחטופות. אי אפשר שלא לכרוך את הדבר הזה יחד, כי בעצם הסיפור של השרידות הפוליטית של בנימין נתניהו, שבגללה הוא לא מסיים את המלחמה שהייתה צריכה כבר להסתיים, ולא מחזיר את כל האחים והאחיות שלנו, רגע, יש לי קופצי משהו, ולא מחזיר את כל האחים והאחיות שלנו, זה בעצם הקבוצה הקיצונית משיחית לאומנית שהוא הכניס לממשלה שלו, שהיא רואה חזון אחר לחלוטין, שהוא כמובן חזון של סיפוח מלא של הגדה ועזה, אבל מעבר לזה זה גם חזון של חיסול מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, חיסול החזון הציוני, וזה ממש מתכתב לנו עם השנתיים הללו של הפיכה משטרית, שבסוף ההפיכה היא קוקטייל של נסיבות, שלא רק שחיתות ושררה הן הסיבות, גם הרצון להפר דין בינלאומי, לספח, לשלוט, והדבר הזה התחבר לו יחדיו, והיום אפשר להגיד גם בנימין נתניהו שבוי של השותפים הקיצוניים שלו. אנחנו צריכים להכיר את זה כדי להבין איך אפשר להתמודד עם זה ואיך אפשר לייצר איזו אלטרנטיבה. עכשיו, אני גם רוצה להגיד, בסופו של דבר, שלום הוא גם ביטחון, כן? העניין הזה שביטחון הוא רק כוח צבאי, זאת פיקציה, ויגיד לך את זה גם כל גנרל, לא צריך אותנו כדי להגיד את זה. בוודאי שכוח צבאי חייב להיות מתורגם, בטח בסוף המלחמה, להסכמים דיפלומטיים ומדיניים ולחתירה לשלום. העובדה שזה לא קורה כאן, זה מחדל שלא ניתן לתאר אותו בנקודת זמן הזאת, בטח שהוצאו הצעות כל כך מפליגות על השולחן, שצריך להגיד, הציבור הישראלי גם אפילו לא חשוף אליהן. זאת אומרת, לא רק שלא דנו בהן, לא רק ששללו אותן, הן בכלל לא הגיעו לפתח הדלת. כדי שנחליט מה קורה עם העתיד שלנו בנקודת זמן כל כך קריטית. עכשיו, אני כן רוצה להגיד משהו. בסופו של דבר, מי שגם נדמה לו שהימנעות מהסדרים מדיניים והסדרים דיפלומטיים הם אפשריים או מחזקים ביטחון, הרי שזאת הקונספציה שהכי התנפצה לנו. חד משמעית, אין, זה לא יכול להיות. חייבים תמיד גם ציר מדיני עם כוחות מתונים,
ולפחות לחתור לשם. בהקשר הזה, אני כן רוצה להגיד רגע על חזון של תקווה שאמור לייצר כאן מציאות אחרת. כי זה נדמה שתחת הרוב הארעי הזה שיש לממשלה הזאת, אנחנו כאילו אבודים בכל כיוון, בדמוקרטיה, בזכויות שלנו, וכן, גם בהסדר מדיני ובביטחון שלנו. אבל המציאות היא לא כזאת. המציאות היא שמרבית הציבור כן רוצה ברית אזורית. ואני רוצה רגע להגיד גם למחנה השלום, גם אני רוצה שלום. שלום בעיניי זה לא רק שאיפה אידאית, זה גם ציווי יהודי. אבל צריך להניח תשתית לשלום. ואנחנו צריכים לזכור שגם אם עכשיו עושים הסדר מדיני, זה לא ששלום קורה מחר. התשתית לשלום היא הקריאת כיוון הכי חשובה כרגע. וברית אזורית זה הדבר הכי ריאלי שניתן גם לממש, כי תזכרו שהמיעוט כרגע הוא זה ששולל את זה. כי רוב הציבור, ולפי המחקרים שאנחנו רואים, 67% זה בהחלט מדהים, רוצים ברית אזורית. וזה חזון של תקווה, זה מאפשר לנו להבין שאפשר לכונן כאן את הדבר הזה. מנגד, אין בכלל שיח על זה, ליאור. זאת אומרת, ככל שאנחנו מנסים, אתם בטח חווים את זה בעצמכם. הדבר הזה נעדר, נעדר מהספירה הציבורית, התקשורתית, הפרלמנטרית גם יש לומר. אנחנו נעשה... גם של המחאה, נעמה, האמת שאני אשמח לשמוע גם מה את כן. חושבת על המחאה, ואיך אפשר, אם את חושבת שהמחאה גם צריכה ללכת לכיוונים האלו, ואם המחאה מבינה את זה ורוצה את זה, ואיך את רואה את זה בתור תפקידך גם בתוך המחאה שאנחנו רואים אותך מדי שנה. אז באמת בוא ניגע בזה בציבור, במחאה, ואיך אפשר לעשות את זה. כי אם אנחנו מבינים שהתקשורת כרגע לא מדברת על האופציות של איך לסיים את המלחמה בעזה, זה דבר נורא, זה באמת, אי אפשר להגיד עד כמה זה בגידה בתפקיד התקשורתי בעיניי, כי אלטרנטיבות ישנן, ובטח להציג אותן צריך, וכמעט לא מתכתב עם המציאות שלנו בשום צורה באופן ברור. אבל כן, כשאנחנו יודעים שהציבור מבין שחייב לסיים את זה בפתרון מדיני, זה בסוף הישג של תקווה, כי למרות שאין לנו דרג מדיני שעושה את זה, למרות שהממשלה לא רק נמנעת מזה, אלא חותרת הפוך מזה, למרות שאמרת בצדק גלעד, המרכז מתקרנף למרות שהוא מבין את אותו דבר שאנחנו מבינים, שיהיה ברור, המרכז מבין את זה לגמרי, אוקיי? כאילו המרכז הפוליטי, כן? ההנהגה הפוליטית במרכז מבינה את זה לגמרי. למרות כל זאת, הציבור עדיין מבין שזה הכיוון, אבל מה שצריך לעשות זה גם לטעת איך מיישמים את זה. אני חושבת שזה תפקיד שלנו, אתה יודע, מה שעשיתי אז בשלום עכשיו זה היה קורס הסברה לדור צעיר, אבל התפקיד שלנו להכפיל את זה פי כמה וכמה וכמה וכמה, ולייצר לזה נראות שתהיה חייבת לעלות מעלה. אני מאמינה שזה אפשרי, כי אני באמת חושבת שזה משהו שהוא ישים. גם במחאה, צריך להבדיל רגע. צריך להבדיל רגע בין סוגי השיחים שישנם בנושא הזה. אני חושבת ששיח מהותי על היום שאחרי, על אלטרנטיבה מדינית דיפלומטית, כמו ברית אזורית, זה משהו שאפשר להעביר גם בציבור המחאה, בכל הציבור הליברלי. זה דורש מאיתנו לפעמים לוותר על חלק מהמילים והז'רגון שאנחנו רגילים אליו, אבל לי יותר חשוב הסדר מדיני. לא חשוב לי רק להיצמד למה שאני זוכרת בעבודה שלנו בשלום עכשיו, או במה שאני זוכרת שדיברתי עד לפני כן. לי חשוב שבאמת נעשה את הדבר הזה, כי זה הזמן, זה הרגע. אם נפספס את הרגע ההיסטורי הזה, אנחנו לא נסלח לעצמנו. ולכן אני חושבת שגם אנחנו צריכים לראות את קריאת הכיוון הזאת ולזכור ששלום הוא התשתית שאנחנו מניחים לקראתו. ואני לא, מה שבא לי לשאול אותך בעקבות הדברים שלך, שמצד אחד אנחנו רואים שבאמת התקשורת לא ממש מציבה את האלטרנטיבה הזו, ושאנחנו לא רואים את זה עדיין ממש בציבוריות, אבל מצד שני, אנחנו כן רואים שיאיר לפיד עשה נאום מדיני, אנחנו כן רואים שמפלגת הדמוקרטים לא בורחת מזה לרגע, ואתם שמים את זה על האג'נדה, את הנושא המדיני, ומצד שלישי, כמו שאת אומרת, זה עדיין לא, זה מרגיש שהציבור עדיין לא שמה ולא נאבק על זה וכולי, אז אני כן רוצה לשאול אותך איך את חושבת בתור מישהי שניהלה כמה קרבות פוליטיים בחיים שלה וציבוריים, איך את כן חושבת, הציבור יש בו מעל 100 מאזינים לשיחה הזאת, רוצים להבין מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לצאת מהבוץ הזה. קודם כל לפרוט מה אנחנו מתכוונים בצורה מאוד ברורה ונהירה, ולרתום את כל הכוחות שיש לנו כדי שזה יגיע כמה שיותר רחב ויתחיל לתפוס תאוצה ושיח אמיתי. אתה יודע, אחד הדברים שאני מנסה לדבר עליהם, גם הזכרת את זה כששאלת אותי את השאלה, זה רווחי השלום. כי אנחנו הרבה פעמים דיברנו על מחיר הכיבוש, אבל לא על הרווחים של השלום.
עכשיו, מה יהיה בכיבוש הגדה ועזה? כ-54 מיליארד שקלים ייגרעו מקופת המדינה על הגדה וכ-20 מיליארד שקלים על עזה. זה בור תקציבי שלא נצא ממנו, צריך להבין. לעומת זאת, הסדר מדיני שמייצר לנו ציר לוגיסטי, מסחרי, תעשייתי, אפשר לתאר את כל הדבר הזה, מייצר לנו רווח כמעט באותם סכומים. רווח. דמיין לך עכשיו את שיקום הצפון והנגב המערבי ואת כל האזור בעוד 75 מיליארד שקלים. שאתה אומר את זה רגע, אתה אומר, רגע, זה חזון של תקומה גם. הסדר מדיני הוא כן, הוא ערכי, הוא הקריאת כיוון החשובה ביותר והכל, אבל הוא גם עניין ביטחוני. הוא גם חיזוק היחסים הדיפלומטיים שלנו. הוא גם שקט. הוא גם כלכלה יותר יציבה, והיכולת שלנו לשקם פנימה את החברה הישראלית ולהשקיע בנו. תסתכל, כאילו, זה ממש, אם אתה שם את זה בצורה הזאת רגע, שצורה כלכלית, אתה אומר, תקומה מול חורבן באופן הכי ברור שיש. שלא לדבר על השבת האחים והאחיות שלנו. ואני חושבת שאנחנו צריכים לפרוט רגע גם חזון קונסטרוקטיבי, לא רק את חזון הבלהות, של מה זה אומר עכשיו שכל פלוגה צריכה ללוות ילד לגן באיזה, לא יודעת מה, באיזה התיישבות קיצונית ורחוקה, אבל בוא גם נגיד, החזון היפה של היום שאחרי כשנצליח, וקשה לדבר על זה כי הציבור עוד עמום וכואב ומוכה יגון, אבל אני כן חושבת שנוכח הנתונים שיש לנו מחקרית, הוא גם מבין שאי אפשר להמשיך ככה. והתפקיד שלנו הוא להגיד נכון, לצד המציאות הכאוטית ולצד הכעס והכאב וכל מה שעברנו, התפקיד שלנו הוא גם להסתכל אל העתיד ולבנות כאן מציאות אחרת, וגם לפרוט אותה בצורה מאוד נהירה, כי ליאור, הסכמים זה דבר משעמם, ומאוד קל לפרק את זה, והימין מאוד מאוד טוב בלהפחיד דרך זה, וקל להימנע. וזה מה שעושים הרבה פוליטיקאים. קל יותר לעסוק בדברים אחרים ולהימנע. אבל אנחנו לא יכולים לעשות את זה לעצמנו. ואנחנו צריכים להבין איך אנחנו הופכים את זה לחזון הכי ברור ציבורית, שיוכל לרתום גם דור צעיר, שהוא הדור שלא חווה משא ומתן מעולם, שלא יודע שיש דבר כזה, שמדברים ומנסים לעשות כאן עתיד טוב יותר, וגם עבור כל מי שאומר משהו כאן חייב להשתנות. אני באמת חושבת שזה לא פשוט בגלל שיש לנו מגבלות מאוד מאוד ברורות במסות, כן? תקשורת, ממשלה, כל מה שאפשר לדמיין, מכונת רעל מאוד אינטנסיבית, אבל אני חושבת שהתפקיד שלנו הוא לפרוץ את זה. אני חושבת שהמחאה, הפתיחות היא הרבה יותר גבוהה ממה שהייתה. כי ההבנה שהטרלול המשיחי לוקח אותנו השאול, היא הבנה שהופנמה לחלוטין, ליאור. ההבנה שאין מה לחפש יותר בעזה היא הבנה שהופנמה לחלוטין. ההבנה שאלימות המתנחלים גומרת אותנו, מרסקת אותנו. היא לא רק פגיעה בפלסטינים, כמובן שהיא פגיעה בפלסטינים, אבל היא הרבה דברים אחרים בנוסף, כשמשליכים כבר עלינו, שאפילו השחתת המשטרה אפשר לדבר גם על זה, כן? על כל מה שקורה במקביל. אז אני אומרת, התהליך הכואב הזה של התפכחות הוא גם תהליך שמאפשר גיוס לחזון של תקווה. שפתאום, כן, הנושא המדיני לא יכול להידחק יותר. ובעיניי זה הזמן וזה הרגע לעשות את כל המהלכים שצריך כדי לראות איך הדבר הזה הופך להיות תנועה סוחפת שמייצרת יותר ויותר, ובסוף, ליאור, זה יחייב את הימין הרך לעסוק בזה, את המרכז לעסוק בזה, את הציבור ואת התקשורת. וזה האתגר שלנו, כי הימין הרך והמרכז אמורים לתמוך בברית אזורית. זה לא אוטופיה שלי. זה חזון קונסטרוקטיבי שאנחנו אמורים להסכים עליו. מה, הדברים שלך כל כך מציבים מראה בין המציאות לבין מה האלטרנטיבה, לבין מה שיכול לקרות, לבין מה שקורה בפועל, ובטח לאן שזה עוד יכול להידרדר לאילו רק היו דברים אחרים. אנחנו רוצים להודות לך, אני רוצה להודות לך גם על זה שהגעת הערב מהכנסת, צריך להגיד, וגם על כל מה שאת עושה. ובתקווה נמשיך לראות אותך נאבקת את המאבק החשוב גם בכנסת וגם ברחוב, אז תודה רבה לחברת הכנסת נעמה לזימי. בוודאי שנמשיך ועוד נעשה דברים. תודה רבה, תודה. תודה רבה. אני עכשיו שמח להזמין את ערן, וערן, אני לא יודע אם יצא לך להקשיב לגלעד ולנעמה. נעמה, אז הם שימו קצת, נעמה במיוחד, עם איזושהי אופטימיות למה יכול להיות והחזון הזה, אבל
אתה יודע, אם אנחנו רואים קצת מה שקורה בחוץ, ואתה מתעסק המון באסטרטגיה, אז נראה שאנחנו ערב סיפוח הגדה לפחות, וערב התנחלויות בעזה, ואנחנו רואים שהעולם גם אולי משלים עם זה. כלומר, אנחנו כובשים מ-67 לפחות את הגדה ואת רצועת עזה, והנה טראמפ הבית הלבן, אולי אירופה עסוקה בעצמה ותמיד הם ראו את עצמם חלשים לעומת ארצות הברית. אולי, אולי המין צודק, אפשר להיות כובשים, החוק הבינלאומי אפשר לזרוק אותו מהחלון, ולנצח תאכל חרב. אז ערב טוב קודם כל לכולם, ושמח להיות פה עם הפאנל המכובד הזה ואיתכם. הייתי אומר ככה, אנחנו בתקופה של שינויים עצומים, לא רק בישראל ולא רק באזור, אלא בעולם כולו, שקשה מאוד ככה לתמצת אותם בכמה משפטים, אבל אנחנו רואים בגדול שינוי דרמטי בארצות הברית, עם נסיגה חמורה של הדמוקרטיה, ועם כנראה עלייה של האמריקאים על מסלול של מה שאני קורא השמדה עצמית של המוסדות הדמוקרטיים שלהם, באופן שהיה קשה מאוד לדמיין, אבל זה הולך להיות דוגמה מאוד קיצונית של דמוקרטיה שמעכלת את עצמה מבפנים, כמו שקורה לנו פה, אבל כמו כל דבר שם, זה יהיה בגדול, וזה יהיה בקנה מידה שהוא מפחיד, ויהיה לזה כמובן השלכות אדירות על ישראל, על הסכסוך הישראלי-פלסטיני ועל המזרח התיכון. וזה דבר אחד. דבר שני שקורה זה כמובן המלחמה באוקראינה והמשמעויות שלה. הישראלים לא מבינים את זה, אבל בעולם במהלך כל ה-14 חודשים האחרונים הסתכלו במבט שמכנס מהרבה מאוד היבטים גם את המלחמה שלנו בחזיתות השונות וגם את המלחמה באוקראינה. ביידן ניסה להציג את זה כאיזה סוג של שתי חזיתות במאבק העולמי של הציר הדמוקרטי הגלובלי מול הציר האנטי-דמוקרטי הגלובלי. לצערנו, ישראל במעבר מהציר הדמוקרטי לציר האנטי-דמוקרטי, ולכן הדבר הזה לא ממש צלח. וביידן סיים את תפקידו, וגם ארצות הברית עוברת כנראה לעמדה שהיא הרבה פחות דמוקרטית, והיא לא רוצה להגיד שהיא אנטי-דמוקרטית בהכרח, אבל בקיצור, אלה באמת דברים שהם חסרי תקדים ויהיו להם השפעות מרחיקות לכת. אבל אחרי שאמרנו את זה, יש דבר שלישי שקורה, שהוא משפיע כנראה יותר, או ישפיע כנראה יותר, על הנושא שעליו אנחנו רוצים לדבר היום, וזה הסכסוך הישראלי-פלסטיני. ואני מתכוון למעבר פרדיגמטי של הקונסנזוס הבינלאומי, בהובלה של הסעודים, אבל קונסנזוס בינלאומי, מעבר פרדיגמטי ממצב שבו הם השלימו עם מה שגלעד קריב דיבר עליו קודם, האסטרטגיה הישראלית של הפיכת הסכסוך לסוג של קוץ בישבן, הסכמי אברהם שדרסו את הפלסטינים תחת לגלגלי האוטובוס, כל הדבר הזה. יש בעקבות השביעי באוקטובר ומה שקרה אחריו, נפל אסימון מאוד גדול, שבעצם אומר, הסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא לא משהו אנחנו, קרי, הסעודים, האירופאים, אפילו מדינות באפריקה או בדרום אמריקה, כ100 מדינות בערך, ששותפות לקואליציה שהסעודים בונים, שנקראת The Global Coalition for the Implementation of the Two-State Solution. כל המדינות האלה אומרות, אנחנו לא מוכנות לחזור ל6 באוקטובר, אנחנו לא מוכנות לחזור למצב שבו הישראלים ופלסטינים במרכאות או לא מרכאות מנהלים את הסכסוך, ואנחנו דורשים יישום של שתי המדינות עכשיו, למעשה זה קואליציית שלום עכשיו אם תרצה גלובלית, אנחנו דורשים את היישום הזה עכשיו, אנחנו עובדים על זה בשיא הרצינות, הסעודים ביחד עם אותה קואליציה מכינים ביזנס פלן מאוד מאוד מפורטת, שבה כל אחת מהמדינות לוקחת על עצמה משימות, והם עשו כבר 3 מפגשים, הראשון היה בניו יורק, השני בריאד, השלישי בבריסל, ויש עוד 2 מתוכננים בקרוב, ובסופם תהיה להם תוכנית שלמה, והם יציגו אותה למקבלי החלטות בעולם. ואז שימו לב מה הם אומרים. הם אומרים דבר כזה, אנחנו, מה שנקרא, אם שוב להשתמש באיזה דימוי ישן, מגש הכסף. אנחנו מגישים לכם את יישום, תוכנית היישום לפתרון שתי המדינות, על מגש של כסף. אנחנו זה כל העולם.
גם כל המדינות ערב וגם כל המדינות, פחות או יותר כל המדינות בעולם, בטח החשובות שבהן. ואנחנו אומרים לכם, הישראלים בעיקר, גם הפלסטינים, אבל הישראלים בעיקר, בואו תיישמו את זה. אם תיישמו את זה, מצוין. נעזור לכם, נתמוך בכם, נשים כסף, ניישם את היוזמה הסעודית המקורית, מי שזוכר, זאת אומרת, זה לא יהיה, כמו שאמרה נעמה לזימי, זה לא יהיה רק הסכם שלום בילטרלי, אלא זה יהיה הסכם שלום בין ישראל לבין כל מדינות ערב, ואפילו כל המדינות המוסלמיות, 57 מדינות. וזה מה שנקרא צד של הגזר. אבל אם אתם תעמדו בסירובכם, והממשלה הזאת כמובן מסרבת, והיא הוזמנה למפגש הראשון בניו יורק וסירבה, אם תעמדו בסירובכם, המסקנה שלנו תהיה מסקנה ברורה. תם העידן של שתי המדינות, ואנחנו עוברים עכשיו לשלב הבא. הם לא אומרים מה זה השלב הבא, אבל זה די ברור. זה שלב של one state, זה שלב שבו ישראל תהיה סוג של דרום אפריקה, עם סנקציות קשות ועם לחצים בלתי נסבלים, שהמשמעות שלהם תהיה שישראל תידרש במקרה הטוב, כן, ליישם בכל זאת פתרון שתי המדינות, במקרה הפחות טוב, להפוך למדינה שאני אפילו לא רוצה לדמיין איזה מין מדינה זאת תהיה. אז במובן הזה, אני רואה בזה כן חדשות טובות, וכן עוגן שאפשר וצריך לעבוד איתו, וזה בהחלט אתגר גם לאופוזיציה הפרלמנטרית בישראל, בטח האופוזיציה, כמו שאמרת, האופוזיציה בתוך האופוזיציה, וגם לחברה האזרחית, להתחבר לגל הזה, לעבוד ביחד עם כל המדינות האלה, ולאלץ, אני מקווה שזה כבר לא תהיה הממשלה הזאת, אלא ממשלה אחרת, לגיטימית, כשירה, אבל כל ממשלה שתהיה בחודשים הקרובים, לעלות על הגל הזה ולאמץ את התוכנית הזאת, לעלות על מסלול של יישום של פתרון שתי המדינות. זה ממש חשוב מה שאתה אומר, כי אני חושב שא' לי זה חידש, אני בטוח שזה חידש גם לאחרים כמה דרמטי זה, וגם זה מראה שהעולם הוא לא הולך לכיוון אחד, אז גם אם יש את העלייה של טראמפ ואחרים, יש עדיין כוחות אחרים שעדיין מחזיקות את השתי מדינות ורואות את המציאות הזו. נכון, אני רוצה להשלים חצי משפט, בטח נגמר לי הזמן, אני רוצה להשלים חצי משפט לגבי טראמפ, זה מאוד חשוב גם כן. כי אנשים יגידו בצדק, רגע, אבל מה עם טראמפ, מה עם ארצות הברית, מה זה יהיה איתם, זה יהיה בלעדיהם, איפה הוא בסיפור הזה? אז התשובה היא שהוא עדיין לא החליט. וארצות הברית עכשיו עברה בעצם למצב שהיא, לא רוצה להגיד שהיא דיקטטורה, אבל היא בהחלט מצב שכל מערכת קבלת ההחלטות, כל מה שלימדו אותנו בספרים וכל מה שאנשים כמוני חוו באופן אישי, כשעבדו עם הרבה מאוד ממשלים אמריקאים, הכל השתנה. ועכשיו זה באמת בן אדם אחד שמחליט, הוא מחליט בצורה קפריזית, בצורה שאין שום דרך לחזות אותה. אבל מה שאנחנו כן יכולים לומר, וגם הדבר הזה הוא מאוד חשוב ויש לו השלכות מאוד מעשיות. יכולים לומר שבשבועות ובחודשים הקרובים יגיע לשיאו קרב, שכבר התחיל, על האוזן של טראמפ, לגבי הסכסוך הישראלי-פלסטיני וגם לגבי איראן, שזה סיפור בפני עצמו שהוא קשור. ויש מצד אחד את מחנה האבנגליסטים, המשיחיים, המתנחלים, התורמים הגדולים שלו מהצד הימני של המפה הפוליטית, שזה המירי אדלסונים והפרידמנים וההקבים וכל החבר'ה האלה, שהם יגידו לו, מה שאומרים סמוטריץ' ובן גביר ומה שאומר הימין העמוק בישראל, עכשיו הגיע זמן סיפוח, ויסבירו לו באותות ומופתים למה. וזה יהיה סוג אחד של לחצים שכבר התחילו עליו, ואי אפשר להמעיט במשמעותם ובסיכוי שלהם באמת לשכנע אותו. ומצד שני נמצאים הסעודים. עם כל מה שתיארתי, ועם עוד הרבה דברים אחרים שלא תיארתי, שקשורים בין היתר לקשרים עסקיים שיש בין משפחת טראמפ למשפחת המלוכה הסעודית, ולעוד הרבה מאוד אינטרסים אחרים שיש לארצות הברית ביחסים עם סעודיה, ואותו מגה דיל שמדובר עליו, כולל ברית הגנה ויכולת גרעינית וייצוא של נשק בעשרות מיליארדים, ועוד הרבה מאוד דברים. אז זה הקרב. ולכן חשוב, שוב, נביא את זה חזרה אלינו, שאנשים כמונו, שברור להם לגמרי איך אנחנו רוצים שהקרב הזה יוכרע, יעשו כל מה שהם יכולים בשביל שגם טראמפ יהיה חלק מהקואליציה הזאת, ולא יחרוג מן השורה ויעבור לעולמות הסיפוח. זהו.
אז זה ממש חשוב. יש לנו עוד כמה דקות, למרות שבאמת אנחנו בדיון קצר, אבל זה היה חידוד בעיניי סופר חשוב, וגם ענה על השאלה שהרבה, כאילו, הרבה מאוד מעסיקה אותנו לגבי טראמפ. אני כן רוצה לקחת אותך, כי אתה, בדברים שאתה כותב ומדבר, אתה גם מדבר קצת על המלחמה עצמה, אתה מהבודדים שמעזים לדבר על זה, ואני חושב שיש שתי מלחמות. את המלחמה שאנחנו רואים מכאן, מישראל, את המלחמה שמטווחת על ידי התקשורת, על ידי הצבא, על ידי הממסד, ויש את המלחמה שהעולם רואה. ונראה שעל פניו המלחמה שהעולם רואה היא המלחמה האמיתית, או הרבה יותר אמיתית ממה שאנחנו רואים לכל הפחות. ורציתי כן לשאול אותך קצת על העיוורון הזה, מה ההשלכות שלך, לדוגמה, מה שראית מהתגובות שהיו לדברים שאמר שר הביטחון לשעבר והרמטכ"ל לשעבר בוגי יעלון, ואיך הדברים האלו משליכים עלינו, ואיך אתה, כלומר, כן הייתי רוצה שתסיים באיזה משהו שתקבע באסטרטגיה למחנה שלנו, אבל בכל זאת אני לא יכול שלא לשאול אותך את הדבר הזה, כי אתה מהבודדים שעסקו בזה. כן, הנקודה הזאת היא מאוד חשובה ומאוד קשה, ואני פחות או מהשבועות הראשונים של המלחמה התחלתי לעשות אנלוגיה בין הסיטואציה הישראלית לסיטואציה הרוסית. אלו מאיתנו אולי שעקבו קצת או עוקבים קצת אחרי מה שקורה במלחמה בין רוסיה לאוקראינה, ובעיקר על דעת הקהל הרוסית, ככל שאפשר לעקוב אחריה בכלל, הבנו שבעצם פוטין הצליח לייצר סוג כזה של בועה תקשורתית ותודעתית ברוסיה, שזו כמובן מדינה ענקית, והביא למצב שהוא הצליח לשכנע את מרבית הרוסים שאוקראינה היא זו שתקפה אותם, ושיש אינטרס לאומי עליון של הרוסים לנהל את המלחמה הזאת, ולהכריע ולנצח, ולהגיע לטוטל ויקטורי, כי אחרת יהיה חורבן ברוסיה. והוא הצליח לשכנע בזה את מרבית האזרחים הרוסים, מכיוון שהוא שולט שליטה ללא מצרים בתקשורת הרוסית. במידה רבה מאוד זה מה שקורה גם כאן. לשמחתי ההצלחה של נתניהו היא פחות גדולה, ובאופן מאוד קונסיסטנטי 70% מהציבור מה-8 באוקטובר דורש שהוא ילך, לא מקבל את כל הנרטיבים שלו, בחודשים האחרונים באופן ברור, תומך בהפסקת המלחמה תמורת עסקת חטופים, אז ההצלחה של נתניהו יותר קטנה משל פוטין, אם זה מנחם מישהו, אבל ללא ספק מבחינת העיוות של תמונת המצב של מה שקורה בעזה, אם משווים בין מה שהישראלים רואים לבין מה שרואים בעולם, הוא עיוות מאוד מאוד קשה, שיש לו השלכות מאוד בעייתיות על השיח הציבורי בישראל, ועל מרחב האפשרויות שהישראלים בכלל מדמיינים שקיים להם. ובפועל, מי שטורח לצרוך תקשורת לא ישראלית, יודע שאחד, זרענו בעזה חורבן שהוא חסר תקדים בתולדות המלחמות המודרניות, ויש על זה נתונים מאוד ברורים של כמות חומרי הנפץ והגיחות שבוצעו, וכמות המבנים שנהרסו באחוזים מתוך המבנים שהיו שם קודם, וכמובן כמות ההרוגים, וכן, כל מי שעכשיו עוד מריץ בראש את כל המשפטים האלה של רגע, אבל האמריקאים הרגו יותר, והיחס שלנו יותר טוב, בין לא מעורבים מאוד, זה הכל לא נכון, לצערי. אנחנו עשינו דברים שהם חריגים, שהם חורגים מהצדקות סבירות, אנחנו כבר משלמים עליהם מחירים, אנחנו נשלם עליהם מחירים עוד הרבה יותר גבוהים, ואלפי אנשים שהיו מעורבים במלחמה הזאת, לצערי, קצינים, חיילים, שהיו טיפשים מספיק בשביל לצלם את עצמם בכל מיני סיטואציות, או לחשוף את עצמם ציבורית כמי שהיו מעורבים בדברים מסוימים, לא יוכלו לטוס לשום מקום, חוץ מאשר לארצות הברית, כידוע לא חברה באמנות הרלוונטיות, ושם לפחות בעתיד הנראה הם יוכלו לטוס, אבל לשום מדינה באירופה לא יוכלו לטוס, וגם לא למדינות אחרות בעולם, אוסטרליה, ניו זילנד ואחרות. זה עצוב מאוד, וזה רק חלק קטן מההשלכות של הדבר המאוד בעייתי הזה, ולכן אני אומר עכשיו באופן מעשי ובשורה תחתונה, נדרשת כמובן ועדת חקירה ממלכתית, היא תצטרך לבדוק גם את אופן הפעלת הכוח של הצבא ואת החירויות שהוא נטל לעצמו, ואני חושב שהמסקנות יהיו לא קלות. כמובן שהוועדה הזאת לא יכולה לקום תחת הממשלה הזאת, צריכה לקום על ידי הממשלה הבאה ואחרי הבחירות, והיא צריכות להיות לה כל הסמכויות, לבדוק גם את הנושא הזה.
כי כאן לא תספיק רק בדיקה של צה"ל. ואני לא רוצה שישתמע מזה שהמלחמה לא מוצדקת או שכל מה שעשינו לא נכון, מצד אחד, אבל מצד שני חייבים להבין שרוב רובם של הישראלים נמצאים באיזשהו יקום אלטרנטיבי ליקום האמיתי, שאותו רואים רוב עמי העולם, וזה משליך לרעה על היכולת שלנו להבין את המציאות ולעצב את דרכנו בתוכה. לזה מתווספת כמובן הטראומה הלאומית שכולנו נמצאים בה. רק היום ראיתי כותרת, עוד לא ראיתי את הפרטים, פורסם מחקר חדש שבאמת מאשש שוב עד כמה כולנו בטראומה, ולכן זה מה שנקרא מקשה עוד יותר על שיח ציבורי, על התמודדות עם אמיתות קשות וכולי. אבל זה בין היתר התפקיד שלנו, כמי ששייכים למחנה מסוים, שדורש את האמת ורודף אותה, שדורש את השלום ורודף אותו, ויש לנו היום תנאים קשים לעשות את זה, אבל זה מה שנקרא, רק צריך להגביר את תחושת הדחיפות והחיוניות של המאמצים האלה. עד כאן. ערן, לצערי הרב, אנחנו צריכים עד כאן לקטוע את שידורנו איתך, מה שנקרא, אבל אני מבטיח לך שאנחנו, ואני בטוח שגם הקהל ימשיך לעקוב אחרי הדברים שאתה כותב, הם חשובים מאוד, ובאמת מראים אלטרנטיבה למה שאנחנו רואים במיינסטרים, בתקשורת וכולי, אז תודה גדולה על הניתוחים שלך, ושבאת לפה היום, תודה רבה. תודה, ביי. ואנחנו נמשיך עם דוקטור תומר פרסיקו, שגם מציב מעין אלטרנטיבה כל מי שסקרן או חוקר או לא מקבל את מה שאנחנו רואים באומץ רב, כתב גם על המלחמה וגם על מה שקורה כאן בתדירות מאוד גבוהה, אז אני בטח ממליץ. ואנחנו אחרי כבר 3 דוברים, ותומר הדובר הרביעי, אז יש לי הרבה דברים שאני רוצה לשאול אותך, תומר, אבל אני לא יודע אם אתה הצטרפת עכשיו או שאתה מתחילת הדיון פה. לא, הייתי אבל... פה, כן. אז אם יש לך איזה משהו שאתה רוצה ככה לשפוך מהבטן, להגיב על הדברים שנאמרו קצת, לחרוג קצת מהזמן שלאפשר לך את זה, אני אתן לך, ואם לא, אני פשוט ניכנס לשאלות ככה שחשבתי ללכת איתך. אני רק אגיד דבר כזה, קודם כל באמת זה היה מעניין ואינפורמטיבי מאוד וחשוב. אני אגיד משהו שלא צוין פה, ואני חושב שחשוב להגיד אותו. אנחנו בעצם בסוג של מסך מפוצל, לא רק מכל הבחינות שדיברנו עליהן, שמה שאנחנו יודעים ומה שלא יודעים. אנחנו גם במסך מפוצל מבחינת המלחמה הזאת, במובן שיש בה הישגים מאוד גדולים, וצריך לשים לב לזה, כן? צריך לשים לב שמבחינת מה שקורה מחוץ למדינת ישראל, זאת אומרת, מול סוריה, מול איראן ומול לבנון, מדינת ישראל השיגה הישגים אסטרטגיים מכובדים, ואני חושב שחשוב לנו דווקא, גם כאנשים שלא מרוצים מהמלחמה ובוודאי לא מרוצים מהממשלה, חשוב לנו להכיר בזה, כן? זה גם חשוב לנו גם מהבחינת הצעדים שלנו לעתיד, כן? ואולי אני אגיד על זה אחרי זה משהו, אבל קודם כל ההכרה הזאת שהציר האיראני נשבר פחות או יותר, ומי יודע מה טראמפ עוד יעשה עם איראן עצמה, זה חשוב גם לכל מיני תוכניות, כמו שאיראן דיבר עליהם כרגע, כן? אם באמת יאמרו לנו שאנחנו הולכים למדינה, לפתרון שתי המדינות, קלף מאוד חשוב בזה יהיה להגיד לנו, רבותיי, אתם כל הזמן פחדתם מהציר האיראני, אין ציר איראני. אתם כל הזמן פחדתם מהחיזבאללה, עכשיו אין חיזבאללה, אין לכם יותר תירוצים לפתור את הסיפור מול הפלסטינים. כן, חמאס גם כן פחות או יותר נכה, אם לא למטה מזה. זה חשוב מאוד, וזה נותן לנו איזושהי סיבה לאופטימיות. מעניין מאוד. אני כן רוצה להחזיר אותנו לפסימיות, כי אתה יודע, אנחנו רואים את העלייה של הפופוליזם באירופה, בארצות הברית, בישראל, וזה כן נראה שהדמוקרטיה, אם חשבנו שהיא תוביל אותנו למקום הומני יותר, פרוגרסיבי יותר, מתון יותר, יש תגובת נגד מאוד חריפה, ואתה כן חייב לשאול את עצמך, לפחות אני שואל את עצמי, אם זה לא גדול עלינו, אם זה לא תהליכים עולמיים שקורים, וגם אנחנו נפלנו לשם, ואם יש לך משהו לעשות מול זה, מול הפופוליזם והפונדמנטליזם הזאת שנראה שלפחות בעלייה בעולם.
אנחנו בתוך משבר. אני רק אגיד שאחרי זה, אם תיתן לנו קצת רקע מה קורה בעולם, אחרי זה אנחנו ניקח את זה בחזרה אלינו, אז כאילו קצת להבין כאילו לא, את בטח, העולם. בטח. לא, כן. לא, אז הרקע יהיה קצר. ודאי שאנחנו בתוך משבר עולמי של הליברליזם, של הסדר הליברלי. בעצם אפשר לומר שזה המשבר השני של הסדר הליברלי. המשבר הראשון היה בדיוק לפני 100 שנה, עם העלייה של הקומוניזם והפשיזם, שגם התגרו סדר ליברלי שהלך ונבנה לאורך כל המאה ה-19, ונקלע לאותו משבר, משבר דומה מאוד למה שאנחנו חווים היום, לאיזושהי התפרקות חברתית, שבה אנשים דרשו משהו יותר יציב, משהו שעונה על שאלות של זהות, איזשהו סיפור. הקומוניזם נתן סיפור, הפשיזם נתן סיפור. ואנחנו היום במשבר שני, בגל שני של משבר הליברליזם, שהחדשות הטובות הן שוב, אם אני שוב, זה לא שחסר פסימיות, אבל אני שוב אגיד משהו. היריבים של הליברליזם היום, אין מה להשוות אותם ליריבים בעבר. הפופוליזם הוא לא הקומוניזם ולא הפשיזם, הוא הרבה פחות אגרסיבי, הרבה פחות רציני, הרבה פחות מורכב, הרבה פחות מתוחכם. הוא מציג בסך הכל אידיאולוגיה מאוד דלה שאומרת, כן, אנחנו העם האמיתי, האליטה היא העם המזויף, אנחנו נגן על הזהות האמיתית של העם האותנטי וכולי, מול הקוסמופוליטים וכולי. זה די, זה מגוחך, כן? ובאמת זה כל מה שיש, אם תסתכלו על הליכוד, מה יש שם, כן? כן, יש שם נתניהו שיש לו כישרון גדול בפוליטיקה, אבל מקיפים אותו באמת דמויות נלעגות, כן? ועכשיו, מה שיש אצלנו, שאין במדינות אחרות, ואם אנחנו באמת נעבור קצת אלינו, אין במדינות אחרות שחוות את אותו משבר של הסדר הליברלי, או אין בכל המדינות, זה כמובן פונדמנטליזם דתי, זה החרד"ל, הכהניסטים, סמוטריץ' והמעגלים האלה, שרוכבים על הפופוליסטים ומשיגים הרבה מאוד כוח ועושים הרבה מאוד נזק, כן? אז צריך לשים לב, אורבן הוא פופוליסט והוא אוטוקרט, וכן, הוא מזיק לדמוקרטיה ההונגרית, אבל אין לו את הגוש הפונדמנטליסטי הזה שרוכב עליו ובעצם משתמש בכוח שלו כדי להשיג כל מיני הישגים. הפונדמנטליזם הדתי, גם הנוצרי, גם היהודי, הוא לא פופולרי. באסלאם הוא קצת יותר פופולרי, וגם כן הוא לא הרוב, כן? החמאס הם לא הרוב, החיזבאללה הם לא הרוב וכולי. אצלנו, בגלל הקונסטלציה הפוליטית המסוימת שיש עכשיו, הפונדמנטליסטים הדתיים מקבל המון כוח, וזה כמובן מסוכן מאוד, ואנחנו רואים איך המלחמה כולה, וכפי שאמרו לפניי, מתעצבת סביב הצרכים והשאיפות המשיחיות של המיעוט הפונדמנטליסטי הזה. ואם אין עכשיו, למשל, מה שקורה עכשיו, אין עכשיו עסקה טוטלית לסיום המלחמה ולהחזרת כל השבויים, זה רק בגלל שהפונדמנטליסטים מאיימים על נתניהו לפרק את ממשלתו, אם הוא לא יאפשר להם לפחות לשמור את החלום להתנחל בצפון הרצועה, כן? כי זה מה שקורה עכשיו, נכון? הם עכשיו רוצים בכל זאת לתקן את ההתנתקות מבחינתם ולגלגל קדימה את התהליך המשיחי שמבחינתם חייב לכלול התנחלויות. אז זה מה שאנחנו רואים מולנו. אז בואו אני אעביר את זה חזרה, כן. אני אגיד במשפט, כאילו הפונדמנטליסטים אצלנו, יש להם את ה... הם השתמשו באלימות, ראינו את זה בהתנתקות, רצח רבין כמובן, למרות שלהם, אבל הם צוברים את הכוח שלהם על ידי הפופוליסטים, על ידי הליכוד, שעושים דה-לגיטימציה לכל משהו אחר שלא משרת אותם כרגע, אז אני כן אשמח, ואנחנו רואים את זה באבסורד משוגע, שבאמת הסקרים מראים שהציבור רוצה לסיים את המלחמה, הציבור לא רוצה התנחלויות בעזה, הציבור רוצה החזרת החטופים, אבל הכל הולך הפוך. אז זה באמת קשה להבין את זה, ולראות איך אנחנו כאילו נאבקים בדבר הזה. אז אני כן אשמח שתיקח את זה בחזרה אלינו. אנחנו רואים את שמחה רוטמן אומר שאין חילונים בישראל, עושה שאנחנו בשוק של מסמי תרבות כזו. איך כל זה קשור אלינו, איך זה קשור לסיפוח, איך זה קשור למה שקורה בכלל, והאם אנחנו בכלל בתור חברה שרוצים לחיות בתור חברה ליברלית וציבור יכולים להתמודד עם כל הדברים האלו. אם היית יכול להמליץ לנו מה לעשות, או למנהיגים שלנו, ראשי המחאה, לפוליטיקאים שהיו פה בתחילת הדיון, מה היית אומר לנו, איך אפשר להיאבק נגד הפופוליזם והפונדמנטליזם האלו?
אז קודם כל בואו נבין מול מה אנחנו עומדים. הפונדמנטליזם הדתי זה לא מתבטא או לא מתמצא, או זה לא נושא מהות של נגיד הקפדה על הלכה. הרבה אנשים חושבים מה בעצם החרדים, או מה הם החרד"ל, מה מבדיל אותם מנגיד המיינסטרים הציוני דתי, או מאנשים שהם מסורתיים וכולי. הם מקפידים יותר על ההלכה. זה לא הסיפור בכלל. החטא של החרד"ל, הדמיון בין החרד"ל לחרדים, הוא בדחיית ערכי המודרנה הקונצנזואליים, בדחיית ההומניזם, הפמיניזם, הליברליזם, הדמוקרטיה, זה הסיפור, כן? זה לא שהם מאוד מאוד אדוקים, כן? הם גם, הם מקפידים, כן? יש להם את ההקפדות שלהם, אבל מה שמאפיין אותם, המהות, זה הדחייה הטוטלית של ערכי המודרנה והסדר הליברלי. וזה מה שאנחנו רואים גם, כפי שקורה בממשלה הזאת, זה מאוד פשוט לראות את זה, וכל ההפיכה המשפטית התחילה בגלל נתניהו, בגלל צרכיו המשפטיים וכולי, אבל מבחינת סמוטריץ' ובן גביר החרדים, מה שעניין אותם זה לפרק את אותם מנגנונים שמאפשרים לישראל להישאר מדינה ליברלית ודמוקרטית. זה הסיפור. איך אנחנו נאבקים מול זה? קודם כל, החדשות הטובות זה שזה באמת מיעוט. זה מיעוט קטן בסך הכל בציבור הישראלי, זה מיעוט קטן במערב, זה גם תנועה שמכשילה את עצמה, בעיקר במדינה כמו ישראל, במובן שכל אדם, כל בר דעת מבין שאם מדינת ישראל תישען על האנשים האלה ותאמץ לעצמה גישה אנטי משכילה, אנטי מתקדמת, אנטי טכנולוגית, אנטי יוזמת, אנטי יזמית גם, כן? אם היא תאמץ גישה כזאת, היא לא תשרוד, כן? אנחנו שורדים, וכפי שראינו גם באמת בחודשים האחרונים, בגלל היתרון הטכנולוגי והתחכומי, נגיד, שלנו בכל במלחמות האלה. אז שוב, אין להם פופולריות, אין להם התכנות, ובאמת הסיבה היחידה שיש להם כוח עכשיו זה בגלל נתניהו וצרכיו ושיקוליו. לכן אני פחות מודאג לגביהם, ואני חושב שיהיה אפשר לעמוד מולם. אבל אני כן אגיד משהו, וזה גם קשור למה שרוטמן אמר בשבוע האחרון. צריך להבין באמת את העומק של הדברים של רוטמן, זאת אומרת, מאיפה שהם באים. יש פה הכחשה טוטלית של זהות עצמית של ציבור שלם, שהוא רוב, שהוא הציבור הגדול בעם היהודי בישראל, כן? החילונים הם 45%, הם הקבוצה הכי גדולה, כן? יש פה חוסר נכונות וחוסר יכולת להתמודד עם כך שיש יהדות לגיטימית שהיא לא שומרת מצוות. וזה חולי אורתודוקסי ארוך שנים, וספציפית זה בא לידי ביטוי בציונות הדתית הקוקיסטית שהלבישה סביב זה מיתוס שלם על כך שהחילונים הם חמורו של משיח, הם עושים את רצונו של אלוהים למרות שהם מודעים לזה, אבל הם כמובן מביאים את הגאולה וכו'. מול זה, מול התפיסה, הדלגיטימציה הזאת המוחלטת ליהדות חילונית, הדלגיטימציה המוחלטת הזאת ליהדות ליברלית וכו', פעם היינו יכולים לעמוד. או היינו במובן הציבור היותר ליברלי והחילוני, בוודאי למשל, מפא"י של בן גוריון. לבן גוריון לא הייתה בעיה לעמוד מול החרדים ומול הציונים דתיים, ולהרגיש לא רק שהוא שווה להם, אלא שהוא מעליהם, כן? שהוא יהודי יותר טוב מהם. למה? כי הוא יהודי פטריוט, לאומי, משכיל, סוציאליסט במקרה שלו, והוא מגשים במובן הזה את החזון ואת האידיאל של העם היהודי הרבה יותר טוב מהם. כי ההלכה מבחינת בן גוריון היא פוחלץ, מאובן, חסר רלוונטיות לחיים הנוכחיים, ומה שיהודי צריך לעשות בזמן הזה זה להקים חברת מופת סוציאליסטית וכו'. היה פה רעיון, אני לא אומר שאנחנו צריכים לאמץ את הרעיון הזה, אבל אני אומר שחסר לנו או חסרה לנו תפיסה מגובשת של זהות שיכולה לעמוד מול האנשים האלה ולהגיד להם, you're doing it wrong. כן? אם אתם חושבים שאתם עושים יהדות כמו שצריך, לא. אתם עושים את זה לא כמו שצריך. אני חושב שהרבה מההתבטלות החילונית והמסורתית, וגם הציונית דתית המיינסטרימית, אל מול החרדיות ואל מול החרד"ל, נובעת מאיזושהי תפיסה שהם מחזיקים משהו שלנו אין. ואגב, אפשר לראות את זה לאורך כל ההיסטוריה של תנועת ההתנחלות. תמיד היה, לא תמיד, אבל הרבה פעמים היה,
גם לממשלות החילוניות, גם ימין ושמאל השולטות, וגם לציבור הפחות קיצוני בציונות הדתית, בעיה להתנגד לאוונגרד המשיחי הזה שרץ קדימה על הגבעות שם ותקע את היתדות וכולי. ולדעתי לא תהיה ברירה אלא לאמץ תפיסה זהותית, ישראלית, יהודית, גאה בעצמה ובטוחה בעצמה, שיכולה להגיד להם, אתם לא עושים יהדות כמו שצריך, ואתם לא עושים ישראליות כמו שצריך, אתם מוטציה מעוותת של המסורת שלנו ושל הפטריוטיות של הלאומיות שלנו. בלי זה אני חושב יהיה קשה לעמוד מולם. נהדר, תודה. ואם אני כזה לוקח את זה רק למה שאנחנו רואים פה, אז יש איזושהי זהות שהתפתחה בשנה שעברה, שזה התנועה הדמוקרטית, אני חושב, המחנה הדמוקרטי, גם לא המפלגה, אבל האלו שאנחנו, שמוכינו מדי שבוע, אם לא יותר מזה, ובעצם אם אני לוקח את מה שאתה אומר לפרקטיקה ישימה, זה תכניסו לסם עוד ערכים. אל תפחדו מהיהדות, אל תפחדו מהערכים שלכם, אל תהיו ברגשי נחיתות של עגלה ריקה מול עגלה מלאה. יש לנו מה להציג, כן, כזה מין. נכון. וזה מחזיר אותי לדברים שאמרתי בהתחלה. השנה שלפני המלחמה, שהייתה שנה מלאה בחרדות ובפחדים, אבל גם שנה מלאה באופטימיות ומלאה בשבילי בשמחה על איזושהי התעוררות אזרחית אמיתית. אנשים הפכו לאזרחים במלוא מובן המילה, נזכרו שהם, למה בג"ץ קיים, למה אנחנו צריכים אותו, למה אנחנו רוצים שהמדינה הזאת תהיה ליברלית ותהיה דמוקרטית באמת, עם הפרדת רשויות ובית משפט ומערכת משפט חזקה. הייתה פה איזושהי התעוררות, ומה שאפשר אותה, אנחנו כבר שכחנו את זה, אבל מה שאפשר אותה זה הרגשה שבסך הכל מבחינת המצב הביטחוני הוא שפיר. אנחנו בסדר, ניהול הסכסוך, כן? הכל בעצם בשליטתנו, ואנחנו יכולים להתפנות למאבקים אזרחיים שכאלה על מהות השלטון פה, על שיטת השלטון פה וכולי. ואני מקווה, ופה אני מתחבר כאמור לדברים שאמרתי בהתחלה, על בסך הכל מחוץ למדינת ישראל, או לשטחים שבשליטת מדינת ישראל, נכון לומר, המצב הביטחוני שלנו השתפר מאוד. ובעצם מה שנשאר לנו עכשיו זה הסכסוך הפלסטיני לטוב ולרע, כן? אנחנו צריכים לסיים את הכיבוש. ומה שערן עציון אמר, מבחוץ, שיהיה לחץ, כן? עלינו לעשות את זה, וזה יכול להצטרף לאווירה שבסך הכל אנחנו יותר בטוחים היום ממה שהיינו לפני השביעי באוקטובר, עם כל הטראומה, ולפנות אותנו, או לאפשר לנו שוב לחזור לוויכוחים הטובים והחשובים האלה על הסדר הליברלי בישראל, על הערכים של מדינת ישראל, על הדמוקרטיה של מדינת ישראל. אני מקווה שיהיה לנו את האפשרות לחזור לדיונים ולוויכוחים החשובים האלה, וכמובן להתקדם מהמקום שהפסקנו, ואולי לכונן חוקה, יחד עם התהליך המדיני שאני מקווה שיתרחש. וואו, תומר, תודה גדולה על הדברים האלו, בהחלט השארת אותי, ואני בטוח שאת האחרים, ונמשיך לקרוא אותך, והדברים שאתה כותב, גם להבין איפה אנחנו נמצאים, וגם שנדע איך לצאת ממנו, מהדברים, מהמקום תודה. הזה. אז תודה רבה רבה על הדברים החכמים, תודה. ונדמה לי שחגית איתנו, אז אם את איתנו חגית, אנחנו נעבור אלייך איכשהו. אני רואה אותך. הנני כאן, שלום. שלום, עכשיו אני גם שומע אותך. חגית, גם אותך אני לא יודע אם את היית איתנו בכל הדיון, היה מעניין הייתי. מאוד. התחלנו מאופטימיות והלכנו למציאות, ועכשיו קצת עוד פעם אולי טיפה אופטימיות. אני רוצה להגיד שהתחלנו בכלל את המחשבה לעשות את הזום הזה, כשאת ויוני מזרחי שעובד איתך במעקב התנחלויות, ואפשר להגיד פה שאולי אתם עובדים בצורה הכי אינטנסיבית מאז שהפרויקט הזה התחיל, לפחות שאנחנו יודעים, בגלל מה שקרה פה שהמתנחלים, שתנועת המתנחלים עשו מאז המלחמה. כיצד בזמן שבעצם יש מלחמה גדולה, הם קידמו את הסיפוח.
רצינו אז אולי לפני שככה נתחיל ונצלול ונשמע את המחשבות שלך, רק תספר לנו קצת מה קרה פה מהבחינה הזו. כי אנחנו מדברים על החששות מהעתיד ומהתוכניות שלהם וכולי, אבל בואי תגידי לנו רגע מה הם עושים, או מה הם עשו בשנה האחרונה, שנה ושלוש האחרונה. אז קודם כל באמת מעבידים אותנו מאוד קשה. זאת אומרת, הממשלה הזאת מאוד מאוד אינטנסיבית בהעמקת השליטה הישראלית, הסיפוח בשטחים, בגדה המערבית, והם גם מתכוננים לעזה. אה, ו... אה, אז אני מפנה אתכם באתר שלנו לדוח שנקרא מלחמה וסיפוח, ששם ממש ספרנו את כל מה שאנחנו רואים בתקופה של המלחמה. בגדול, יש כמה מהלכים משמעותיים. אחד, זה מהלכים מנהליים, שמשנים את המעמד בעצם, או את האופן שבו אנחנו מנהלים את השטחים. זה סיפוח. אנחנו הצלחנו לחשוף הקלטה של השר סמוטריץ', שפורסמה בכל העולם, שבה הוא מסביר בלי להתבייש, או בלי המסכות, מה בעצם הוא עשה. ומה שנעשה זה לקחת את רוב הסמכויות, או כמעט את כל הסמכויות שקשורות בניהול ההתנחלויות, וענייני קרקעות, ועניינים רבים שקשורים גם לפלסטינים, לקחת את זה מידי הצבא, ולהעביר את זה למערכת שסמוטריץ' הקים בתוך המינהל האזרחי, למרות שהם לא באמת תחת השלטון הצבאי. זאת אומרת, הוא עשה פה הפרטה או אזרוח של הכיבוש, וזה דבר מאוד מאוד מרחיק לכת מבחינת, קודם כל מבחינה משפטית, המשמעות של ניהול שטח כבוש צריך להיעשות באמצעות גורם שהוא לא מדינת ישראל, אלא הצבא של מדינת ישראל, אבל גם מבחינת היכולת של המתנחלים לקדם דברים עכשיו, היא הפכה להרבה הרבה יותר טובה, מהירה. אני אגיד את זה אחרת, סמוטריץ' הרבה שנים קרא לפרק את המינהל האזרחי. הוא רצה שהדברים בהתנחלויות ינוהלו על ידי משרדי ממשלה. ובעצם זה מה שהוא עשה, רק בלי לקרוא לזה פירוק של המינהל האזרחי. אז זה סיפוח, זה דבר אחד. הדבר השני שהוא מרחיק לכת מאוד, זה התופעה של החוות החקלאיות, ההתנחלויות, שבעצם מקימים קבוצה של בני נוער ואולי משפחה, מקימה חווה חקלאית, עולים על איזה גבעה, ומתחילים לגרש באופן שיטתי פלסטינים מהסביבה. אנחנו עומדים לפרסם בקרוב, אני מקווה, דוח משותף עם כרם נבות, שבו אנחנו נגלה שבעצם החוות האלה הצליחו להשתלט על קרוב ל-14% מהגדה המערבית. רק לשם השוואה, כל ההתנחלויות, כולם, כל השטח שהן תופסות עם הגדר, עם איפה שגרים 500,000 אנשים מתנחלים, מגיעים לבערך 3% מהגדה המערבית. אבל חבורה של כמה מאות מתנחלים שלוקחים עדר צאן ומתחילים להסתובב בגבעות, הם הצליחו להשתלט על שטחים פי הרבה מזה, כאמור 14% מהגדה המערבית. זה דרמטי, וזה בא יחד עם גירוש שיטתי של פלסטינים. שיטתי במובן זה שבאים לקהילה ומאיימים עליה ומשתמשים באלימות, ובסופו של דבר הקהילות פלסטיניות עוזבות. אנחנו מדברים על למעלה מ-50 קהילות. קהילות זה יכול להיות משפחה אחת, זה יכול להיות 5 משפחות של פלסטינים באזור C, וגם כמה באזור B אפילו, שברחו מאימת המתנחלים. זה אלפי אנשים שברחו מאימת המתנחלים. זה שינוי דרמטי ומרחיק לכת ביותר, שבעצם זה לא איזו תופעת שוליים, אלא זו תופעה מאורגנת, והממשלת נתניהו-סמוטריץ' היא גם לקחה עליה לגמרי אחריות, כולל מימון
במיליונים, גם את זה הצלחנו לחשוף, עשרות מיליוני שקלים שהלכו לחוות האלה בשנה שעברה והשנה, וגם בתקציב של שנה הבאה הכניסו עוד 10 מיליון בשבילם, למה לא? כדי שבעצם זה כולם חוות לא חוקיות, אבל בעצם מצאו את הנוסחה המשפטית איך כן לממן אותם, וזה דבר מאוד מאוד מרחיק לכת. אלה השתי מגמות העיקריות. אז כל מי שלא יודע, או כל מי שעדיין לא קורא את הדוחות של מעקב התנחלויות, זאת הזדמנות להאיץ בכולם, כי זה נראה לי צריך להיות קריאת חובה לכל מי שרוצה להבין מה קורה במדינה הזאת. אז יש לנו סיפוח, יש לנו אלימות מתנחלים, יש לנו כספים, ובתור מומחית עולמית, צריך להגיד, בואי נשאר רגע בהיכרות שלך עם התנועה הזאת ובשאיפות שלהם והתוכניות שלהם, ואם רגע תשים לנו דמיון מודרך, שאם המציאות תישאר כפי שהיא, שהמתנחלים, ראשי ההתנחלויות עושים ככל העולה על רוחם, ומממשים את הפנטזיות שלהם ומה שנראה לפחות כאופציה סבירה וריאלית, איך אנחנו נראה בעוד שנה מהיום, בעוד 3 שנים מהיום, בעוד 5 שנים מהיום, אם לא נעצור את הדבר הזה? תעשה לנו רגע דמיון מודרך לאיך את רואה את המציאות הזו. אני לא יודעת איך זה יהיה. אני יכולה לראות את המגמות שקורות עכשיו. קודם כל, הכנות אינטנסיביות להתנחלות בעזה, זה לא צחוק, אני לוקחת אותם מאוד מאוד ברצינות, ומכיוון שלא נראה שיש מה שיעצור אותם, אני אפילו הימרתי, אבל יכול להיות שאני אטעה, שבשבוע הבא הם ייכנסו לעזה. למה בשבוע הבא? כי זה כריסמס, זה תמיד זמן טוב, העולם פחות מסתכל, ואם לא, אז זה יהיה כמה ימים לפני שטראמפ נכנס לתפקיד. נראה לי שהם יעדיפו להיות כבר עם עובדות בשטח לפני שהוא נכנס, ולא להעמיד את זה במבחן אחרי, אבל אני לא יודעת, כן? אני פשוט לא רואה כרגע איזה כוח שיעצור אותם. זה דבר מאוד משמעותי, שיכול להיות שיקרה. דבר נוסף, לסמוטריץ' מאוד חשוב שיהיה סיפוח פורמלי, הוא מדבר על זה כחלק מתוכנית ההכרעה שלו. סיפוח פורמלי, זאת אומרת שישראל תכריז שהגדה המערבית היא חלק ממדינת ישראל ותכיל עליה חוקים וכולי, זה אופציה שהיא גם לא בלתי ריאלית, למרות שגם האלטרנטיבה של העמקה מסיבית של השליטה שלנו, בלי לקרוא לזה סיפוח פורמלי, גם היא גרועה מספיק. ויש עוד דבר שאני מתחילה מאוד לחשוש ממנו, וזה קשור קצת למה שקרה בעזה, שבעזה אנחנו מבצעים עכשיו, אין לי מילים אחרות לתאר את זה חוץ מטיהור אתני, זאת אומרת גירוש של אוכלוסייה והרס טוטלי של הבתים שלה, כך שהם לא יכולים לחזור, ועוד הרבה מאוד פשעים שנלווים לזה, ואנחנו בעצם נרמלנו את העניין הזה, והיום ראשי מועצות של יהודה ושומרון שלחו מכתב לקבינט, שבו הם מבקשים שיעשו את מה שעשו ברצועת עזה בגדה המערבית. הם קוראים לזה פירוק תשתיות טרור, והם אומרים להניע את האוכלוסייה המתגוררת במרחבים שמזוהים בטרור, וכולי, ולאחר הנעת האוכלוסייה יש לפרק את תשתיות הטרור כמו שעשינו בעזה, כל בית מופלל נחרב, כל מחבל מחוסל. אתם מבינים מה הם אומרים פה? לאן הם רוצים להניע אותם? הם אומרים, אני לא יודעת לאן הם רוצים להניע אותם, אבל לנשל אותם מאיפה שהם, להרוס את ה... הם פשוט קוראים להמשך טיהור אתני בתוך הגדה המערבית, שבעצם זה חלק מתוכנית שבעצם קיימת בימין, שסמוטריץ' אפילו כתב אותה, וקרא לה תוכנית ההכרעה, והוא היום מדבר על דילול אוכלוסייה, במפורש הוא אומר את המילים האלה. מדובר פה באמת בדברים איומים ונוראים שאנחנו צריכים לגייס את כל הכוחות שלנו למנוע אותם.
כי בעזה אנחנו נכשלנו, אבל את זה עוד אפשר לעצור. ואולי כדי לא להיות כל כך, זה מאוד קשה מה שאני אומרת, אבל אני גם רואה את התקווה. אני חושבת שאחת הסיבות אולי גם ששמענו מדוקטור פרסיקו עכשיו, זה שהמלחמה הזאת הוציאה מהימין את המשיחיות שלו. שלמשך כל השנים הם לא כל כך דיברו איתנו בשפה משיחית, הם דיברו איתנו ביטחון, לאומיות, כל מיני דברים כאלה. עכשיו עם המלחמה שאנחנו רואים אנשים רוקדים ושמחים שיש מלחמה, וקוראים לתקופה הזאת נס, ומוכנים להקריב כל כך הרבה בשביל לחזור ולהשתלט על עוד שטח ולהתנחל בו, זה דבר שדוחה את רוב הישראלים. ואני חושבת שיכול להיות שעכשיו אנחנו מוכים ומאוד מאוד קשה לנו להיות אופוזיציה חזקה, כל עוד הלחימה לא נגמרה, אבל אני חושבת שהם מפסידים בטווח הארוך, יש פוטנציאל שהם מפסידים בגדול, ושרוב הציבור שלא תומך בהם הוא זה שיגבר, ואני רק מקווה שהם לא יצליחו לעשות כל כך הרבה נזק. וואו, חגית, נפתלנו בעזה, ונקווה שהם יכשילו את עצמם, כמו שתומר אמר, וכמו שאת מעריכה ומקווה, שנצליח לעצור אותם בגדה, וגם שאנחנו נדע לקחת את הכוחות שלנו, ולא רק שנבנה על הכישלון שלהם, כמו שנעמה קצת אמרה, ואולי ערן ותומר, וגם חבר הכנסת גלעד, שגם נדע לעצור אותם, ולא לתת להם את כל מה שהם עושים. חגית, את האחרונה, הדוברת האחרונה, ואמרת דברים קשים, אבל גם נתת לנו קצת תקווה. יש עוד משהו שאת רוצה לסיים איתו את הדברים, ככה שאסור לנו להתייאש, ואנחנו חייבים להמשיך גם במחאות, אפילו שהן קשות ומתסכלות, ולא להפסיק לדבר, ולומר את מה שצריך לומר, כי, כי אנחנו לא כל כך מעט כמו שנדמה. אנחנו פשוט צריכים נכון. לומר את זה. אני כל כך מסכים, ואני חושב שגם חייבים בעיניי, כאילו, לזכור שגם שמענו הרבה אופטימיות בשיחה הזאת, כלומר, יש מה לעשות, והייאוש הוא לא אופציה, היא לא אופציה, אז נראה לי שעם הדברים האלו נסיים את הדיון, אז תודה ענקית חגית, ישר כוח ותמשיך לעשות את הדברים החשובים שאת עושה, ונסיים כאן, ותודות לכל הדוברים והדוברות שהיו איתנו היום, ואם נראה שזה פורמט מצליח, ושהציבור נהנה, כמו שאני נהניתי לפחות, אז אולי נמשיך אותו ונאמץ אותו, אז תודה רבה חגית לכולם, ולכל מי ששאל שאלות ששילבנו אותם גם תוך כדי, אז תודה רבה לכולם, שיהיה המשך שבוע טוב.